בואי תקומי בבקשה ושימו לב, בדרך כלל כל האורחים, האחים, האחיות, המורים, המורות, ההורים, הם בעצם אף פעם לא מאמינים לקוסמים. האמת, מן הצדק, בסתם ככה. אבל אני מבקש שנבדוק את כל הדברים. תבדקי שאין כאן חוטים או משהו. גם את הבית. תעשי סיבוב מסביב בבקשה. יופי. תעברי ככה באמצע ותבואי לכאן. יש חוטים? יש משהו? יופי. אז בואי תעמדי כך. אני הבאתי לך משהו שיוכל לעזור לך, בסדר? משהו מיוחד שיוכל לעזור לך בקסם. רק דקה ילדים וילדות, אני מיד אביא את זה. שימו לב, במהלך הקסם אף אחד לא אומר וואו, לא מוחא כפיים. לא קם מהמקום שלו, זה דבר מאוד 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 מסוכן, ואני מבקש בבקשה מכולם. עכשיו, אני יודע שחלקכם ראיתם את התוכנית שמופיעה בימי שישי, שאתם מאוד אוהבים איך שחושפים את הקסמים המסוכנים של הקוסמים, אבל מה שאתם רואים בטלוויזיה הם דברים שהם מאוד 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 ישנים. זה נחמד לראות את זה, אבל זה היה פעם מהרבה שנים. לכן אין פה רגל שלישית, ואנחנו נבדוק ואנחנו נראה. שימו לב בבקשה, תבדקי ככה אם יש חוטים משהו מהתקרה. יש משהו? לא. צעד אחד אחורה, והנה שימו לב שלומי הקוסם נותן אפשרות לבדוק את הדברים בדיוק עכשיו. תכניסי יד כאן לבפנים. יש משהו? יופי, צאי החוצה. שאתם רואים, אני לא עומד ככה כמו שיש לי את הרגל השלישית, אלא אני גם זז. יש פה עוד רגל? לא. אז בואו נהיה שקטים ובואו. לפני שאני אתחיל אני רוצה להשמיע לכם מנגינה, קוראים לה ונגליס, 1942. המנגינה הזאת גורמת לנו לקצת דרמה, היא מתחילה בדיוק כך. זו מנגינה שגורמת לנו למתח, לאיזשהו פחד מסוים, לאיזשהו דרמה כזה שלא מעט הרבה אנשים יגיעו לכאן. הנה אני שומע אותם, את שומעת אותם? כן? הנה דברים! אין אף אחד שיכול לבוא מתוך המנגינה, ילדים. אבל, אני רוצה לבצע איתך משהו מיוחד. שימי לב. אני תסתובבי כך. ומהרגע שהמנגינה מתחילה, את מסתכלת רק על האצבע שלי. היא תזוז מצד לצד ואת עוקבת עם העיניים. לא להזיז את הראש, רק את העיניים. מצוין. מכן, אני מבקש לשמור על שקט מוחלט. אני גם סוגר את המיקרופון שלי. לא למחוא כפיים, לא להרגיש בבקשה. עד שבחזרה אליס לא עומדת על שני הרגליים כמו שעכשיו. אנחנו נשארים שקטים. בבקשה. שבט בבקשה. יופי. אנחנו פשוט מאוד חייבים שיש שקט מוחלט. אליס, את מרגישה טוב? בואי נסתוברי. את מרגישה טוב? שתית. אחת. יש לך סחרחורת? מזל. יש לך פיפי? טוב מאוד. אז אפשר להסתובב בחזרה, ואנחנו מתחילים. בבקשה.
בואי נשב בזהירות. לאט לאט. תשב. לא לזוז. לא לזוז. את הרגליים לשם, ולא לקפוץ למטה ולא להישען אחורה, כי אין לנו משענת, בסדר? ילדה, איך קוראים לך? אליס. אליס, תחזיקי ככה, אני אספר כי זה כמו משענת, אבל לא להישען. אליס, יש לי שאלה אלייך, בת כמה את היום? 8. ואת מרגישה, הרגשת משהו? לא. הרגשתי. ואליס, יש לי עוד שאלה אלייך אחרונה, את ישנת טוב? לא ישנתי. לא ישנת? ואת זוכרת משהו? לא. כשישנים כזה שינה עמוקה וקצרה בדרך כלל לא זוכרים, אבל זה לא נורא. לא עשיתי כלום. נכון, באמת לא עשיתי כלום, אני עשיתי את הכל. אז אני רוצה להגיד לך, את יודעת מה קרה? מה? את הרגשת מה קרה? לא. את זוכרת מה קרה? מה עשינו ביחד? את לא זוכרת שהיינו באוויר? לא זוכרת שהוצאתי את הכיסאות ואת הכל? אז בכל זאת אולי ישנת? אז איך את לא זוכרת? אז זה בסדר, אין שום בעיה. אז בואי, תני לי רגע יד, קפצי למטה בזהירות. תנו לה הרבה מחיאות כפיים, היא הייתה אמיצה מאוד.